בוקר טוב, טיפ קטן לאנשי סאונד שמתעסקים בפוסט. בואו נניח שעכשיו אתם מראיינים את בעדן כמו סגנון גורדון רמזי, שכל שנייה אתם שומעים את המילה פ*** ו... מ*** ו... או פשוט מישהו ישראלי עם דיבור גז ביותר, שכל שנייה אתם תשמעו לך תזדה אמא שלך ודברים מהסגנון הזה הנחמד. אז יש איזה טריק קטן מאוד טוב ומאוד שימושי כדי למחוק בשנייה, אם בדרך כלל מחליפים את זה עם צליל של 1000 הרץ, אז בשנייה אתם יכולים להחליף את זה בפרו טולס. אתם פשוט לוקחים, אתם רואים פה במסך את ה... זה סתם ערוץ שאני אפילו לא אשמיע, אבל זה ערוץ כלשהו. אתם מסמנים את המקום שאתם רוצים להחליף את ה-1000 הרץ. הקיצור הוא Alt Windows Shift 3, ואז יש לכם את ה-1000 הרץ במקום הקללה. וככה אתם עובדים. אני תמיד ממליץ להשאיר את האותיות הראשונות, שאתם בסופו של דבר תבינו מה הייתה הכוונה המקורית. אבל זה הטיפ, יאללה ביי.